אני מאוד מרוצה מכל התחום הזה של הלימוד הזה שחמוטל מביאה, כי באמת אין היום מטפלים שמעבירים את התחום הספציפי הזה, וחמוטל מביאה באמת איזושהי נישה מאוד מיוחדת, ואני מבסוטית. מה שמשך אותי בשיטה הזאת זה בעצם המגע והלהיכנס לגוף דרך הפנים, שזה כל האזור מאוד, אני מרגישה אותו מאוד אינטימי. זה להיכנס לבן אדם לפנים, למקומות שאנחנו בכלל לא נוגעים בהם, ופתאום להרגיש את המקומות שמוחזקים, דברים שאנחנו אוגרים מבחינה רגשית בתוך מערך השרירים הפנימיים בגוף שלנו, בפנים שלנו. והיום אני מיישמת את זה גם בטיפולים, ואני רואה תוצאות מדהימות. איך בעצם יש שיפור? גם במהלך הפיזי וגם בדברים הרגשיים, איזושהי ציוות רגשית, איזשהו רוגע, איזושהי שינה טובה, מקום של דיכאונות פתאום שמשתנה, כאילו המון המון דברים שפתאום אפשר לראות, וגם דברים פיזיים שפתאום הגוף מראה את אותותיו, שיש שיפור יחסית בזמן מאוד קצר. אני ממליצה לכל מטפל וגם למטופלים לנסות ולהגיע ללמוד את השיטה הזאת, שהיא באמת מאוד משנה. משנה חיים או משנה דפוסי התנהלות או מקומות שאנחנו רוצים לשנות אותם בחיים.